שלום חברים, כאן נועם כהן צדק, שיווק עסקים בפייסבוק, ואם הגעתם לכאן, אתם רוצים להפסיק לשלם סכומים גדולים על פרסום ממומן בפייסבוק ולקבל פניות בחינם לעסק שלכם, דרך פייסבוק כמובן. אז אני רוצה להראות לכם, אני רוצה לחשוף בפניכם את הכלי המדהים, כלי מטורף בפייסבוק שימשוך עבורכם לידים בחינם ויחסוך לכם הרבה מאוד זמן, כך שתוכלו למנף את הזמן שלכם ולקבל פניות גם אם לא תהיו מול המחשב, כן כן, גם אם תהיו בים וגם אם תשנו, ככה שתוכלו לקום למחרת בבוקר ולראות מבול של פניות במייל שלכם מאנשים שמתעניינים בשירות ובמוצר שלכם. אני יכול להגיד לכם שכבר אני באופן אישי מפרסם הרבה בפרסום בפייסבוק, בפרסום ממומן, וחיפשתי מקורות תנועה אחרים ומצאתי את הכלי הזה שסיפק לי לפחות 10 פניות ביום, וברגע שראיתי שזה עובד פשוט נתתי את זה ללקוחות שלי וראיתי שגם להם יש תוצאות מדהימות והם אחד אחד מרוצה מהכלי הזה. אז החלטתי גם לחשוף את זה לכם, עבורכם. אז אם אתם רוצים לקבל גם פניות מפייסבוק בחינם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להשאיר את הפרטים שלכם בתיבת הרישום שבדף הזה ולקבל גישה ישירה להדרכה מפורטת שבה אראה לכם איך הכלי הזה עובד באופן אוטומטי ואיך הוא בעצם יכול למנף לכם את הזמן ולהשיג פניות מפייסבוק בחינם. אז תשאירו את הפרטים שלכם ואנחנו נתראה בצד השני.